ורבותיי, קהל קדוש ונכבד, האור שעולה ובוקע מנרות החנוכה מאיר ומחמם את ליבנו. בתקופה שבה החורף מכסה ארץ וערפל לאומים, הקור חודר לעצמות והשיניים נוקשות מן הצינה. או אז מגיע חג החנוכה והשלהבות ממיסות את הכפור. כאשר הכריעו המכבים את הכף וניצחו את היוונים והמתייוונים, נכנסו להיכל בית המקדש וחשכו עיניהם. הרשעים טימו את כל השמנים, ובשמן טמא לא ניתן להדליק ולהעלות אש במנורת בית המקדש. אך לפתע צדו בעיניהם פח שמן קטן מצטנף לו בפינה. וכן, אותו קד שמן היה חתום בחותמו של כהן גדול, חותם המעיד על טהרתו. בשמחה וברינה הטיבו והדליקו את הנרות והעלו אש במנורת בית המקדש. אך עננה כבדה ושמיכה העיבה על שמחתם. מדוע? מכיוון שבקד שמן הקטן היה מעט שמן, שמן שהספיק רק בעבור יום אחד של הדלקה. ובתוך יום אחד לא יספיקו לייבא שמן טהור נוסף. יושב בשמיים עשה נס ופלא לעמו, ואותו קד שמן קטן הספיק להדלקת 8 ימים. ולכן אנו חוגגים את חג החנוכה במשך 8 ימים, זכר לנס שנעשה באותו השמן. והנה, שואל רבי יוסף קארו, הלא הוא מרן הבית יוסף, לכאורה, מכיוון שהיה שמן בעבור היום הראשון, אם כן, היום הראשון זהו לא נס, זה טבע. ואם כך, מדוע חוגגים את חג החנוכה גם ביום הראשון? לכאורה, נחוג את חג החנוכה במשך 7 ימים, ולא במשך 8 ימים, כי היום הראשון הוא לא נס. תירוצים ויישובים רבים נאמרו ונכתבו על שאלה זו. אך אנו נאמר תירוץ שהוא יסוד עוצמתי לחיים. כאשר אנו רואים שמן שדולק, אנחנו לא מתפעלים. מדוע? כי כך התרגלנו. ומנגד, אנו מבינים שיין לא יכול לדלוק, כי כך הדרך. ואם נראה יין שדולק, כולנו נתפעל עד בלי די משינוי הטבע. חכמים תקנו את חג החנוכה למשך 8 ימים ללמדנו יסוד גדול, יסוד אדיר, שעלינו להודות לקדוש ברוך הוא לא רק על ניסים מופלאים וכבירים, עלינו להודות גם על הטבע, גם על דברים שנראים לנו פשוטים, כמו שמן שדולק, גם על זה עלינו להודות לקדוש ברוך הוא. ולכן חג החנוכה אינו 7 ימים, אלא 8 ימים. כל אדם הקדוש ברוך הוא השפיע עליו טובה. מי יותר, מי פחות, עלינו להודות על כל דבר ודבר, גם דבר שנראה בעינינו פשוט. אדם יודע על זה שיש לו פרנסה, על זה שיש לו אישה, על זה שיש לו ילדים, על זה שיש לו עיניים לראות, על זה שיש לו רגליים ללכת בהם, ועוד היד נטויה. בבוקרו של יום, כאשר האדם פוקח את עיניו, ישר אומר, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי. לכולנו נראה דבר ברור, יושנים בלילה וקמים בבוקר. אך לא, חכמים תקנו לומר מודה אני, שנודה גם על דבר שנראה לנו פשוט, כמו הקימה בבוקר, עלינו להודות עליו. מדוע? כי גם הוא נס.
מי שמרגיל את עצמו להודות על כל צעד ושעל לקדוש ברוך הוא, מרוויח דברים רבים. ושני דברים עיקריים עד מאוד. הדבר הראשון, מי שמודה לקדוש ברוך הוא, הרי שמתרגל להסתכל על חצי הכוס המלאה, להסתכל על מה שיש ולא על מה שאין. וממילא שמחה מציפה את חדרי ליבו. ומנגד, אדם שלא מרגיל את עצמו להודות, מתרגל להסתכל על הכשלים והחסרונות. וממילא שוקע בעצבות ובמרה שחורה. דבר נוסף, מרוויח אותו אדם שמרגיל את עצמו להודות לקדוש ברוך הוא. כתב הרב חיים דוד יוסף אזולאי, המכונה החידה. נאמר בתהילים, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. באור הפסוק, מי שמודה לקדוש ברוך הוא ואומר כי טוב, גם על הדברים הפשוטים, גם על הדברים הברורים, גם על הקשיים, גם על הכשלים, הרי שכי לעולם חסדו, לאותו אדם הקדוש ברוך הוא, ייתן לעולם חסד, כי הוא על כל דבר מודה. זהו המסר מחג החנוכה, להודות לקדוש ברוך הוא בכל עת ובכל שעה, ומן השמיים ישלחו ישועה, נסו ותיווכחו.